ראשית אני הגעתי לכאן על מנת להודות לכם ולהביע הערכה גדולה לאופן שבו אתם מתפקדים למעשה הפעולה של הסרת האיום מבעוד מועד על מתקפת החיזבאללה שתזמנו אותה לדקות האחרונות הייתה מאוד מאוד מוצלחת. ככלל ראינו את צה"ל במיטבו, הרמטכ"ל פיקד על המבצע עם המטה הכללי, אגף המבצעים שאנחנו נמצאים בו, פעולה מאוד איכותית של אמן, של חיל האוויר, של פיקוד העורף וכמובן של פיקוד צפון. הסך הכל של הדבר הזה מאוד מדויק, מאוד איכותי. האויב תכנן לשגר מאות רבות של רקטות לכיוון יישובי הצפון. הפעולה המונעת גרמה למעשה לכך שלמעלה מ-50%, אולי שני שליש מהם, לא שוגר. כלומר, בתקיפה של אלפי מטרות, מנענו שיגור של מאות, כי אנחנו מסתכלים על הדברים בראייה כוללת. אלה שנורו, הצלח להם ליירט אותם באוויר, או לשלול את נפילתם בשטחים חיוניים לנו. ולאחר מכן הפעולה המאוד מדויקת כנגד הכתב"מים, שבקצה הביאה לזה שלא פגעו כתב"מים בשטח מדינת ישראל. זאת אומרת, כשאורזים את הפעולה כתוצאה ממודיעין, כולל מודיעין שדה בזמן אמת, אנחנו מגיעים למצב שאנחנו פוגעים באויב לפני שהוא משגר, מוציאים אותו משיווי משקל, הוא משגר פחות, ואת מה שמשגר אנחנו מונים, ולאחר מכן מגיבים בתגובה נוספת ששוללת יכולות נוספות. הדבר הזה נושא בחובו שני מסרים מאוד חשובים. הדבר הראשון, לצהל יש מגוון של יכולות על מנת להשמיד ולפגוע ביכולות האויב. זה דבר מרכזי. והדבר השני שהוא חשוב בראייה עתידית, אנחנו נחושים לבצע כל פעולה שתסיר איום מעל אזרחי מדינת ישראל, בכל זירה, בכל מקום, בכל עת ובכל שיטה. הכל פתוח. מי שבא לפגוע באזרחי ישראל לא ינקה, אנחנו מחסל אותו. וזה המסר המאוד ברור. אני חושב שהתוצאה היא תוצאה מרשימה בקנה מידה צבאי, כמי שמכיר את הדברים הרבה שנים. בקנה מידה צבאי זו תוצאה מרשימה מאוד, ועצם זה שמבחינת אזרחי ישראל קרה משהו בבוקר ובצהריים, הם כבר מתנהגים כרגיל, זה ההישג הכי חשוב. לא הייתי רוצה שנהיה במצב אחר. הושמדו אלפי רקטות, נפגעו גם טילים מדויקים בכמה מקודות, עשרות כתב"מים, ובסך הכל תוצאה מאוד מוצלחת. כשאני אורז את כל הדברים צריך להסתכל על ראייה כוללת של המלחמה. אנחנו נמצאים בצומת דרכים אסטרטגי, ואנחנו צריכים לנצל את המסע ומתן, להביא לשחרור חטופים, ודרך שחרור החטופים לפתוח גם את החלופה של יצירת הסדרה בצפון, ובהמשך גם להרגיע את האזור. אנחנו פועלים מבחינה צבאית ונערכים, כאילו לא נגיע להסדרה, ואנחנו מוכנים בכל רגע למלחמה בצפון על כל מה שיהיה. אבל זה לא הדרך המועדפת שלנו, ואנחנו נותנים עדיין סיכוי לאפשרות של להביא את זה בדרך הסדרית. לפעולה הזאת יש חשיבות, כי כשהאויב יספור את הסדק שנגרה לו, את מה הוא רצה לעשות ואת מה הוא הצליח, הוא יגיע לאותה מסקנה שאנחנו הגענו, גם אם הוא ינסה להסתיר ולהסוות את זה, ולהסביר דברים אחרים. אבל העובדות הן עובדות, אתם יודעים אותם, המסכים מספרים אותם, והעבודה המצוינת שלכם הביאה לתוצאות. אז אני רוצה להביע הערכה לכל מי שלקח חלק, ודרככם לכל צבא הגנה לישראל וכוחות הביטחון. תודה רבה.